אנחנו נעבור על הרכיבים של הפרויקט שלנו. נתחיל מהארדואינו, המוח של הפרויקט שלנו. אפשר לראות אותו כאן. יפה. מעליו חיברנו את ה-GPS Shield, אליו מחוברת אנטנת ה-GPS מסוג EM406A. ליד הארדואינו מחובר מסך ה-LCD עם הלחצנים למשתמש. אפשר לראות שמסך ה-LCD מחובר בצמא לרגליים דיגיטליות לארדואינו, שהן בעצם מפעילות את ה-LCD שלנו, והלחצנים מחוברים לרגליים אנלוגיות בארדואינו. נעבור לג'וקים שלנו. אפשר לראות פה את החוצץ מסוג GD74LS244. אליו מחוברים שני הדרייברים שלנו מסוג L293D. בתוכם בעצם נמצא מעגל ה-H-Bridge שאחראי להפעלת המנועים. כדי לראות את מקור המתח של הג'וקים נסובב את הפרויקט ונראה שתי סוללות של 1.5 וולט שמספקות 3 וולט להפעלת הג'וקים. ליד מקור המתח אפשר לראות את שני המנועים שעובדים על 12 וולט. מקור המתח של 12 וולט נמצא כאן. הוא מורכב מ10 סוללות שכל אחת מהן זה 1.2 וולט. כפול 10 זה יוצא 12 וולט. אפשר לראות את החיבור של מקור המתח למנועים כאן. נעבור למקור המתח של הארדואינו, המוח שלנו. הוא מתחבר לכאן, זה הכניסה של הפאוור. בעצם הארדואינו מפעיל הרבה צרכנים, הוא מפעיל את ה-GPS, את ה-LCD, את המצפן, לכן הוא דורש הרבה מתח והרבה זרם, מה שמספקת לנו הסוללה. אחרון חביב, נראה את המצפן מסוג HM-C6352. הוא בעצם מביא את הזווית לעומת הצפון של הרכב, והוא מתחבר לארדואינו. אפשר לראות את זה פה בשתי רגליים, בארבע רגליים. אפשר לראות את 4 רגליים, 1 למתח, 1 לגראונד, ורגל אחת אנלוגית שנותנת לו קלוק, ועוד רגל אחת אנלוגית שבה הוא משדר את המידע. תודה דוד. אפשר לראות פה אפשר לראות פה את הכניסה שדרכה אנחנו מעלים את התוכנה לארדואינו. זו הכניסה שמתחברת למחשב בכניסת USB. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור על המוי, Machine User Interface, שבנינו. אנחנו מתחילים קודם כל מהמסך הזה, שבו יש לנו 3 אופציות. Run, להתחיל להריץ את המכונית למטרה. Set, לקבוע את הקורדינטות של המטרה. ו-Current, לבדוק את המצפן, את הזווית הנוכחית לעומת הצפון עם המצפן, ואת הקורדינטות הנוכחיות של הרכב. בואו נראה קודם את Current. ב-Current אנחנו נכנסים למסך שבו אנחנו יכולים או לבדוק קורדינטות או לבדוק את המצפן. בואו נראה את הקורדינטות. כרגע אנחנו נמצאים במקום כזה שאין לנו GPS, אז הוא כותב No GPS Fix. ברגע שאנחנו חוזרים מתוך המסך הזה, אנחנו חוזרים חזרה למסך הראשי. נבדוק עכשיו את המצפן. כפי שניתן לראות, החצים מצביעים על הכפתורים, שאם אני אלחץ עליהם אני אעבור הלאה. נניח אם אני אלחץ על הכפתור הזה, לא יקרה כלום, אבל אם אני אבדוק את השחור הזה, הנה יש פה 2 ואז השחור הזה, זה הכפתור הזה. אפשר לראות את הזווית שלנו עכשיו לעומת הצפון, שהיא בערך 30 מעלות. אם אנחנו נזיז את זה, הזווית תשתנה בהתאם.
הנה. זה נניח עכשיו כיוון צפון. פה זה כיוון צפון. נחזור. חזרנו למסך הראשי. ניכנס לתוך סט. פה אפשר או לקבוע longitude או לקבוע latitude. נקבע longitude. עכשיו, פה אנחנו יכולים לשחק עם המספרים, למעלה ולמטה. ברגע שאנחנו נסיים ונלחץ לצאת למיין, אז המספר יישמר באיפרום. בואו נניח, נשנה את ה-2 ל-6. אפשר לרדת. עכשיו, מ-0 זה עובר ל-9, ומ-9 ל-0. אם 9 למעלה, אז זה 0, ואם 0 למטה, זה יהיה 9. נחזור. עכשיו, פה נכנסנו ל-run, אבל בגלל שאין לנו GPS כרגע, אז הוא לא יכול לפעול. הוא כותב לנו GPS out of fix. אוקיי, עכשיו נעבור, אנחנו נראה בקרנט מצב שבו יש לנו longitude ו-latitude. הנורית הזו מהבהבת, אז זה אומר שה-GPS כן מקבל אות מהלוויינים. הנה, אפשר לראות, זה 31 מעלות וקצת, כמעט 32 אפילו, של ה-latitude, ושל ה-longitude זה כמעט 35. עכשיו, אם אנחנו זזים, אפשר לראות שזה משתנה, כי אנחנו כבר נמצאים במיקום טיפה אחר. זה אומנם משתנה מאוד מעט, אבל בסך הכל כדור הארץ הוא די גדול, ויש לנו סך הכל 360 מעלות לבטא את זה בהם. אוקיי, עכשיו נראה איך הרכב שלנו בעצם יעבוד. כבר קבענו לו מטרה. היא בכיוון שם, קרוב לקצה של המדרכה, ואנחנו בכוונה כיוונו אותו מראש ונראה אם הוא יוכל להתכוונן. הגענו. אוקיי, עכשיו בואו ננסה שוב להריץ אותו. זה עדיין נשאר באותה נקודה, אבל עכשיו ננסה להסיט אותו באמצע. נראה אם הוא יוכל לעבוד. הנה, נסיט אותו. אפשר לראות שהוא חזרה מתכוונן לאותו כיוון. כי כל 5 שניות בערך הוא עושה תיקון של הזווית. הגענו.